אנחנו עוברים כמה שנים לאחור. השנה היא 1809, ונפוליאון, הגיבור שלנו, מאיים להגיע לווינה. משפחת המלוכה, משפחה הקיסרית, צריכה לברוח מווינה, ואחד מבני המשפחה הוא הארכידוקס רודולף, יורש העצר, שהוא בחור צעיר, שבטהובן אוהב אהבת נפש, הוא גם מלמד אותו קצת, מקדיש לו יצירות, בין השאר, שלישיית הארכידוקס, ובטהובן ממש ממש קרוע לב מפני שרודולף צריך לעזוב. והוא כותב אחת מהיצירות התוכניתיות ביותר שהוא כותב, ומוזיקה תוכניתית לא אופיינית לבטהובן, סונטת הפרידה. והוא קורא לזה בגרמנית, לבבול, בצרפתית, לזדיה, זה משהו שהוא יותר פורמלי. הלבבול הגרמני הוא יותר אישי, יותר רגשי. ובהתחלה הוא כותב אך ורק את הפרק הראשון, נותן לו את הכותרת לבבול, ואפילו כותב את שלוש העברות של המילה מעל לצירים הראשונים. הסולם של היצירה הוא מידמול משור, וסולם ציידים, ולמה הוא סולם ציידים? מפני שהרבה מאוד קרנות כתובות במידמול משור, והנושא של הקרנות הוא תמיד... למשל, יצירה אחרת שקשורה בשם למשפחה הקיסרית היא קונצ'רטו הקיסר. ושם יש לנו נושא שני. אז זה גם הנושא העיקרי שלנו ביצירה הזו, מפני שהמשפחה הקיסרית זה אסוציאציה שלו. אותם מהלכים של קרנות, רק שאנחנו נפרדים. אז הכל משתנה. אז יש לנו מבוא איתי, קורע לב, מפגין את כל הרגשות שיש לבטהובן, ולאחר מכן, פרק יותר מהיר, יותר מכובד. הנושא שלו, אגב, מאוד מאוד מצחיק. קצת מזכיר לנו את... אותו רעיון, אותו קצב, אבל זה גרסה קצת אחרת. בפרק הזה אנחנו נמצא את הנושא לאורך כל הפרק. למשל, הנושא השני, הרשמי של צורת הסונטה. סוף הפרק זה הופך להיות הדבר העיקרי שאנחנו שומעים. לאחר מכן נכתב הפרק השני, ההיעדרות. וזה פרק, שוב, מאוד לא טיפוסי, הרמונית, מאוד לא יציב, מאוד לא מתוח. זה מפגן רגשות של בטהובן, איך הוא מנסה להחזיק את עצמו. ומדי פעם יש התפרצות של רגשות של כאב. אז אנחנו רגילים פרקים שיש להם סולם. הפרק הזה מתחיל כך. יותר אופטימיים, ואז פתאום צעקה. ועוד אחת. אבל לקראת סוף הפרק, אתם יכולים כמעט לדמיין איך מישהו מסב את תשומת ליבו של המנחים לעובדה שיש איזושהי שיירה שמתקרבת מרחוק מפני שנפוליאון הובס. והמשפחה חוזרת לווינה. אז לקראת סוף הפרק אנחנו שומעים איך ההרמוניות האלה הולכות ומתמתנות ומובילות אותנו בחזרה לסולם העקורי, לביברון משור. הפרק האחרון מתחיל מיידית, הולך מהפרק השני, בהתלהבות חסרת מעצורים. ממש אפשר לדמיין את כל באי הבית רצים כדי להתארגן בשער, כדי לברך לשלום את המשפחה ששבה. אז הנה הריצה שלהם. Thank you.
שעכשיו משפחת המלוכה נמצאת שם. יש כמה רגעים יותר דרמטיים בפרק הזה, שמיד לאחר מכן אנחנו מגלים שזה שערה בכוס תה, זה הדרמה של אוי ואבוי, אין לנו מספיק אוכל בשבילם. אז הפרק הזה הוא פרק מלא בשמחת חיים, והשפה האינסטרומנטלית שבטובן לוקח כאן, אמרתי כבר שזה יצירה במיגמול מז'ור, אתם, אלה מכם שזוכרים טוב טוב את הפרק האחרון של קונצ'רטו הקיסר, יגלו שיש כמה ריצות שבטובן פשוט העתיק מהפרק ההוא לפרק הזה. אז יצירה מיוחדת, לא טיפוסית, תוכניתית, דבר שאנחנו לא מוצאים אצל בטובן, וכל כך יפה וכל כך קומוניקטיבית, סונטת הפרידה.